עוד מעט שיהיה. תחילה לשחקנים. קרן לזכות נצרת אליד, גיא דיין הנפלא, מגביע את הכדור לרחבה וחוליו סזר, נוגח, מכניע את ברק לוי. כל השחקנים רצים לאוכנבום, רצים לרועי כהן, המנהל המקצועי, לגיל ברם, המנכ״ל. נצרת אליד עולה ראשונה ליתרון בטדי, יתרון של 1-0 משער של חוליו סזר. קטמון ממהרת לעשות חילוב ואבירם בוכיין נכנס למשחק, כאשר אבירם בוכיין מגביע תחילה לרחבה ובסופו של המהלך הכדור מגיע לעדי קוסטנטינוס שבועט חזק מהאוויר, יופי של שער, 1-1, כדור נפלא אל תוך הרשת של סגי מלול, השוער המצוין של נצרת עילית, 1-1.